לא מתחדשים הם, אין בהם רגע דומם. העתיד יביא לנו אושר ואור שמש חם ובהיר. ממחר כל בוקר כך ניתן בשבילי החיים. החיים, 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 אלה החיים שבאורכנו תמיד זורמים. הדאגות השאירו איתנו יחד תשאירו, כי הדם סוחב כאן במרד במקצב זוהר של ריקוד. בשמחה עד אין קט כך נצעד בשבילי החיים. החיים, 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 אלה החיים כמו חגיגה אשר אין לה סוף. נקווה רק לטוב ונשיר את המנון החיים. החיים, החיים, ממש נורא. מדוע אנשים לא נשארים בבית ומסתכלים בטלוויזיה? יותר מדי שומן, מה דעתך על זה? פשוט לא שמים לב. מה הדבר הזה? או, זה קצה של חומצה אמינית או שארית מחתיכת חלבון שאין בה כבר צורך. אבל מדוע יש תמיד במסלול שלנו כל מיני דברים, שאריות ופסולת? זה פשוט מאוד, ידידיי. הדם מזין את כל הגוף. הוא מוביל חמצן, מלחים, שומנים, חלבונים, ויטמינים וגם הורמונים. והנה, כפי שאתם רואים, הוא גם נושא שאריות ופסולת שאין בהן צורך למפעלי הניקוי שבכבד ולמרכזי הסילוק והמחזור שבכליות. ומכיוון שזה המסלול שבו אנו נעים, הרי ככל שמתקרבים למקום הניקוי עולה כמות הזוהמה. אתם מבינים את כוונתי? ממילא לא תגיעו לפנינו. עליכם לתת זכות קדימה. אנחנו נמצאים בדרך ראשית. אל תשליחו לכלוכים על הרצפה. זהירות, משלוח דחוף של חלבונים. פנו לי דרך, בבקשה. הסוכרים עברו מכאן בכיוון הכבד. כן, הכבד. והכולסטרול, אל תתעכב, אתה עוצר את התנועה. היי, אתה שם למעלה, לאן אתה רץ? אפשר לראות תעודת זהוי. אני הורמון אדרנלין, והיעד שלי הוא הלב. האם ללב מגיעים דרך שם? כן, זו הדרך הנכונה. הלב נמצא שם, אבל כל התנועה הזאת מתקדמת בכיוון הלב. יש להמשיך ישר עד הצומת הראשון, אחר כך שמאלה, ואחר כך לעורק. לא, לבריד. שם כבר אפשר לשאול מישהו, אני לא כל כך מתמצא. סליחה, אתה מוכן אולי לעזור לי? לצערי אני לא מצליחה להתניע. חזק מדי, אבל בכל זאת תודה. תעודת מערכת זיהוי עצמי, בבקשה. אני לא יודע מה קרה לי. כנראה שכחתי את התעודות שלי בבית. אבל אני לא הולך רחוק. לשם, רק לשם. בבקשה, תן לי לעבור. אין לך תעודת זהוי, פשוט שכחת אותה. את הסיפור הזה אנחנו מכירים, ידידי. אין לך מה לעשות כאן. ממש לא יאמין, באמצע הדרך הראשית מופיע לו נגיף. ובלי בושה. מה דעתכם? אנחנו הולכים עכשיו להביא אספקת חמצן ולשחרר את הגוף מהפחמן הדו חמצני כהרגלנו. איזה לכלוך בלתי נסבל!
דעתכם על הדברים המפחילים האלה? ראיתם אילו פרצופים הם עושים? כן, כן, אני מסכים לדעתך. אלה חומרים רעילים שממררים את החיים. קוראים להם אמוניה והם זקוקים להכוונה, ולכן הבאתי אותם. מה זה? אתם יודעים היטב שאסור לכם לצאת מכאן, לא לפני שנגיע לכבד. יישארו בפנים. צריך להשגיח עליהם בלי הרף, הם עלולים להיות מסוכנים. קדימה, אנחנו נוסעים לכבד, קדימה! הנה הגענו לכניסה של אונית אחת של הכבד, בקרוב תזכו לשיקום בבית הספר. מלאות לגמרי, אין לנו אפשרות לקלוט עוד תלמידים. אני ממלא פקודות, האמוניה היא חומר מסוכן וההוראה היא לשלוח את האמוניה לבית הספר בכבד לצורך מחזור, ובשבילי פקודה היא פקודה. אבל אנחנו לא מסוגלים, אין אפשרות להשתלט על השובבים הקטנים האלה. אולי ננסה במקום אחר. זה רעיון מצוין. נסו בתא הסמוך, אולי להם יש מקום פנוי. לא, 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 לא בא בחשבון, הכל מלא, אנחנו עובדי עצות. טוב, אז הלך למקום אחר. כן, כן, אני מאחל לך הצלחה. יש כאן מישהו? אדוני, הבאתי חלקיקי אמוניה שזקוקים למחזור. כן, אני יודע, כאילו חסרות לנו צרות בלעדי זה. טוב, יש לנו כמה מקומות, אמור להם להיכנס. יופי! לבית הספר! נוכל סוף טוב להתבטל! לשבור חלונות! לקשקש על הלוח! וקסטות הקיון נשפוך אותן! לא, נזרוק אותן על המורים! כן! יהיה כיף! להתפרע, אבל לא תאנשו בחומרה. אם תסרבו להשתתף בתהליך המרזור, ישליחו אתכם מהגוף ותושמדו. תגידי, נכון מה שהוא אומר? טעויות, אנחנו רעילים מכדי שישחררו אותנו. זה סתם בשביל להפחיד. אז בינתיים אין מה לחשוש, האמינו לי. היי, זה בשבילך. האמוניה הוא רע על הגוף, ולכן יש לו הופכו לשיטנן כדי שיופרש מהגוף. אני לא רוצה, לא רוצה. לא, הניחו לי. שקט בבקשה. חזרו על דבריי. נהפוך לשיטנן, וכך נהיה יותר טובים ופחות רעילים. לא נהפוך לשיטנן, ונהיה פחות טובים ויותר רעילים. עזרה אחרונה. נחזור שוב כולנו יחד. נהפוך. נהפוך להיות טובים ופחות רעילים. אדוני הרקטור, היכנס בבקשה. איזה כבוד, היכנס בבקשה. איזו הפתעה, באמת הפתעה נעימה. הרקטור בא ועכשיו גורלכן נתון על כף המאוזניים. יש לכן 3 שניות. יפה מאוד, מצוין, אני רואה שייתן חרוצות. כן, אדוני. יפה, יפה מאוד. כאשר הגעתן לבית הספר של הכבד, הייתן אמוניה, חומר בלתי ממושמע למדע, אם אפשר לומר כך. כן, אפילו רעלני. אבל אני רואה שחונכתן היטב, ולכן אפשר לשחרר אתכן לגוף. בואו לקבל את התעודות שלכן. הראשונה בשורה, התקרבי. בבקשה, תעודה שלך, בעזרתה תוכלי להסתובב בגוף. בהצלחה. הבא בצור.
דברי פסולת מושלכים מהתאים אל הדם. הסתכלי לשם. מה קורה כאן? זה נורא כל הפסולת הזאת, הייתי עושה מקלחת. עכשיו לנו את ילדתי, אמנם הכליות עוד רחוקות, אבל אנחנו מתקרבים לכבד, וחלקיקי זוהמה רבים מבית החרושת הגדול הזה עלולים למחות עלינו בדרכנו. די, מה אתכם? זה מפריע לתנועה ומקשה עלינו לבצע את עבודתנו. איזה סרחון, הסתלקו לפני שאתרגז. כן, איזה ריח רע. מה זה בדיוק? זה השתנן, אחד מסוגי הפסולת העיקריים של הגוף. צריך לסבול אותו עד הניקיון היסודי. הניקיון היסודי? כן, בכליות. עד אז אין בידינו לעשות הרבה. תהי את זה. הן מרעילות אותנו. אתה צודק, אבל זה לא יימשך זמן רב. בקרוב נגיע לכליות, ידידיי. הניקיון היסודי. מיד תראו, הכליות הן איברים מופלאים, הן מסננות ומתארות, והכל ביעילות יוצאת מגדר הרגיל. האמינו לי, אבל יש בעיה קטנה. בעיה קטנה? איזו בעיה? אם יש בעיה, יש בוודאי גם פתרון. הבעיה היא שבכל דקה מסננת הכליה רק מעט יותר מליטר אחד של דם. אם כך אינני מבין מה כאן הבעיה. העניין הוא שהלב מצידו מספק 5 ליטרים של דם בכל דקה, אתם תופסים? פירוש הדבר שארבעה ליטרים מתוך 5 אינם מתוארים. אז מה קורה להם? הדם כולו מנוקה אבל לא בבת אחת, סיכוי 1 ל-5 בכל סיבוב. הנה מימין עורק הכליות המוביל לכליה הימנית. נעבור משם ולא נסתכן במסע שיסתיים ולא ניקוי. אני מבינה, כולם לפנות ימינה. צריך לאותת. סלחו לי, אתם לא צריכים להיות במחזור הכללי במקרה? לא, אנחנו הולכים לקריה. אתה מתכוון לכליה. בדיוק. זהו, לקריה. אתה עושה ממני צחוק או מה? די, ידידיי, אל תתחילו לריב. לקריה, לקריה, העיקר להתרחץ ולהיות נקייה. לכו לאן שאתם רוצים, זה לא מעניין אותי. כן, הכל מתנהל כשורה. הסתכלו, הנה זרימת הדם לכיוון הכליות. הכליות, איזה בית חרושת נהדר. טיהור הדם, סינון הזוהמה, פינוי הרעלים, ייצור השתן. איזה בית חרושת, ידידיי, או איזה בית חרושת. ויש מיליון בתי חרושת פעילים כאלה בכל כליה, מיליון. אתם מתארים לעצמכם? זהירות, אנחנו מגיעים למשהו שדומה לרכבת שדים, יאחזו היטב. רכבת שדים? אנחנו לא בלונה פארק. לא, אבל יש טלטולים עזים כשחוצים את הגלומרולוס. הגלומרולוס? כן. הגלומרולוס.
זה נותן לנו זכות לסיבוב מלא אחד ולא יותר. זהירות, תאחזו בחוזקה. מעולם לא נסעתי ברכבת כזו ואני מפחדת שתהיה לי סחרחורת, אז אולי אחכה לכם ביציאה? אל תדאגי, אני אהיה על ידך כל הזמן ואשמור עלייך. כן? כאן מתחיל הניקיון הגדול. תראו איזו הרגשה נעימה תהיה לכם בסוף. אבל זה לא נעים בזמן התהליך. להפך, זה נחמד מאוד. אנחנו תאי אדם הוותיקים כבר עברנו את זה פעמים רבות. עוד מעט תראו. קדימה. ובכן, החליטו סוף סוף, אתם מעכבים את כולם. ובכן, לדרך. זהו המסלול הארוך והמפותל של הגלומרולוס. השתנן עדיין נמצא בדם. והוא עדיין נמצא בדם. את רואה שזה כיף? לא, זה יותר מדי לטעמי. זה הכרחי כדי שהניקוי יהיה יסודי. תחזיק חזק! איזה כיף לא נורמלי, עוד סיבוב! השתנן הוצא מהדם. שיגעון! זה היה ממש פנטסטי, חבל שאין לי עוד אסימון! אולי נמשיך עוד קצת? אי אפשר להמשיך עכשיו, הגעתם ליציאה. כדי להתחיל מחדש, עליכם להשלים את כל הסיבוב לפני שתגיעו שוב לכליה. אז קדימה. חבל, היה יופי. זהו, הסתיים השלב הראשון של הסינון. לדעתך צריך להודיע למנהל? לא כדאי. אתה רואה שהוא עסוק מאוד. הוא שקוע במחשבות. בנוסף על כך, פעולת הכליות היא אוטומטית. התחלת המסלול מסביב לאבובית. איזו הרגשה נעימה, תראו כמה אנחנו נקיים. היא נהדרת הכליה, לא? היא מנקה הכל. כן, היא מטהרת הכל, את צודקת. לנו התהליך נגמר, אבל יש למיין את כל החומר הזה ולטהר אותו. יש שם דברים רבים שהגוף עדיין זקוק להם. 99% מהחומרים האלה יוחזרו על ידי הגוף האנושי לאחר מיון וטיהור, והאחוז הנותר הוא ייפלט עם הפיפי. ולי מסתובב הראש מכל זה. לאן אנחנו הולכים מכאן? אנחנו הולכים לכיוון הלב ואחר כך אל הריאה כדי להצטייד בקצת חמצן. אתה אוהב חמצן, נכון, המו? כן, נכון. האטו את מהירות המנוע שהייתו בנחת. ייצרו את המנוע, השליחו עוגן. מחסור במים בדם. החזירו את המים שסוננו, לביצוע. מה? מחסור במלח, יש להחזיר את המלח. לביצוע. יש צורך בסוכר, החזירו מיד סוכר. שחררו את ההורמונים האנטי-דיורטיים כדי שיחזירו מים לדם, ואת ההורמון ה... מה כתוב כאן? כן, את ההורמון האלדוסטרון להחזרת המלחים. מאגרי המים לכאן, בבקשה הזדרזו. את מאגרי המלח הביאו לכאן. המלח לכאן.
לכאן, לכאן, מה איתכם? לאט לאט, בזהירות. ובכן, שיזוז כבר משהו. סבלנות, רק התחלנו. לפני כמה דקות תפסתי אחד גדול כזה, ענקי. כן, כן. אני רואה שאתם לא מאמינים לי, הוא היה גדול כזה בחיי. האמינו לי, אני בטוח שהוא היה לפחות 200 קילו קלוריות. או, באמת אתה מגזים כרגיל, הוא לא היה גדול כפי שאתה מתאר אותו. אבל חבל שלא ראיתם מה אני תפסתי קודם. תסתכלו, תסתכלו מה נתפס בחכה שלי. מיד תראו מה אני מעלה עכשיו. איזה כובד, מיד תראו. באמת זה לא בסדר, למה אני לא מצליח לדוג כלום? עכשיו אני מוכרח לדוג משהו. ראיתם מה הוא העלה בחכתו? זה לא היה משהו כל כך גדול. הוא לא היה גדול כל כך, אבל גם לא כל כך קטן. הוא לגמרי לא רע. הייתי אומר בערך אולי 50 קילו קלוריות. הייתי אומר אפילו 60. מישהו במים, מישהו נפל למים. בצד הזה, מישהו נפל למים. הצילו, הצילו. אדוני רב החובל, מישהו נפל למים. מה? מי? איך? אדם במים! מה במים? משהו, זאת אומרת מישהו שאין רגילים לראות כאן אצלנו. הרי זה תאדם אדום. מה הוא מחפש כאן? אין זה מקובל. זה אפילו מסוכן תאי דם אדומים בשתן. זוזו, הצילו אותו מיד. כן, אדוני. למה אתם מחכים? אסור שיהיו תאי דם אדומים בשתן. השליחו לו גלגל הצלה. כן, כן, תיאחס בגלגל ההצלה. אל תתבא, ייזהר. עלו אותו לסיכון. הכל בסדר, ניצלת. אבל איך פתאום הגעת לכאן? ובכן קטנטן, מרגיש יותר טוב. אבל מדוע אתה עדיין בכליה? היית צריך להיות כמו במחזור אדם. שיחקתי עם החברים, ואז נפלתי. ומצאתי את עצמי כאן. אני מבין, זו הייתה תאונה, אבל קורה שהמיקרואורגניזמים גורמים לזיהום בכליה, ואז השתן יהיה אדום וזה אות אזעקה. אז אצלי זה לא רציני ואני יכול לחזור לחבריי בדם? כמובן, קטנטן, כמובן. נצרף אותך למשלוח הבא. כן, כן, מכאן מחזירים כל מה שהגוף עשוי להזדקק לו. מים, מלחים, סוכרים, אנזימים. מה שמועיל לגוף, אנחנו מחזירים לדם, רק הפסולת נפלטת עם השתן. אז כאן נעשה את תהליך הספיגה החוזרת. בדיוק כך. הסינון שלנו קפדני מאוד, כי אם נניח ליותר מדי דברים לעבור, זה עלול להיות מסוכן לכליה, אפילו לחסום אותה. באיזה אופן, אדוני? אני זוכר באחד מהגלגולים הקודמים שלי, לא הקפידו כראוי. הפריזו בשתיית אלכוהול, והכליות פשוט הוצפו. הן לא הספיקו לסלק את כל הפסולת באמצעות השתן. ומה קרה? זה מה שקרה. אז הפסולת הצטברה והכליה נסתמה, וזה מכאיב, איזה כאב. ואז? ובכן, אם זה לא עובר, זה עלול להיות מסוכן. וכאשר זה כן עובר, הכאב ממש נורא. ואז? ואז הכל מסתדר. פעילות הכליה חשובה מאוד. יש לפנות את הפסולת, אבל גם לספק לגוף את כל צרכיו. הבה נתבונן. מטעני המים המוחזרים יש לפרוק לתוך הדם. מלחים יש לפרוק לתוך הדם. לפקודתך, רב החובל, יש לך גם סוכרים? לך לבדוק.
כפי שאמרתי לכם, קיבלנו בחזרה כל מה שהגוף זקוק לו, וזו הוכחה שהכליות פועלות כשורה. התבונן, כל הפסולת שהגוף לא זקוק לה מושלכת לצינור השתן. כל הפסולת, כל מה שמיותר או מזיק, צורם מצינור השתן עד לשלפוחית. ואחר כך? אחר כך זה הרי פשוט מאוד. כשהשלפוחית מלאה, היא דואגת שירגישו בכך. לעתים זה דחוף. ואז? ואז מרוקנים את שלפוחית השתן. אתם מבינים, זה פשוט.